כפיר ניהל אחריו מרדף לאורך כמה עשרות מטרים, וזה היה מאוד בולט הלחישות שלך, חתירה למגע, הגילוי אומץ לב, ובסופו של דבר גם ההשתלטות שלך על המחבל, וכל זה אני אומר תוך סיכון חיים. זה לא דבר מובן מאליו. ידעת לעשות את זה, והתעודה הזאת היא ניתנת לך, מכיוון שכך כתבתי. הנך ראוי לכל הערכה על אזרחות למופת, על הפגנה, עוז ורוח, תוך סיכון חיים ממשי, יישר כוח. אני חושב שאתה מודל לאזרח שביצע את... אני לא הייתי אומר את עבודתו, זו עבודתנו לעשות, אבל את הסיוע שלו למשטרת ישראל. הצעה שלי לכל מי שנוכח פה, ואני בטוח שאתם נמצאים בסיטואציות מאוד אלימות במהלך השוטף שלכם. כמובן שאנחנו לא עושים דין לאף אחד, אבל אל תקחו את זה. אני אומר, תמרו על החיים שלכם, תמצאו את הספק, באמת באמת דמוקרטי. החיים שלנו יותר חשובים מהחיים שלהם.